אהלן חברים, שבוע טוב, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. למי שמכם לא יודע, עונת הכדורגל כרגע נמצאת בפגרת נבחרות, או כמו שאני באופן אישי קורא לזה, סיוט עבור אוהד הכדורגל הממוצע. אבל אתם הרווחתם, כי בעצם בימים האחרונים היה לי קצת יותר זמן לעשות לכם סרטון על אחת המניות היותר מעניינות היום בשוק. כולם מדברים עליה בעיקר אחרי שהיא נפלה כ-35% משיא כל הזמנים שלה, ואני כמובן מדבר על פייפל, כן? שרק ביום מסחר אחד אחרי שהם דיווחו על התוצאות הכספיות שלהם נחתכו ביותר מ-10%, וזה כמובן לא משהו שקורה שם יותר מדי. בסרטון הזה אנחנו נעשה סקירה מלאה על המודל העסקי שלהם, על התחרות, על הסיכונים, ובסופו של דבר אני אתן לכם את הדעה האישית שלי, האם שווה או לא שווה להשקיע במניה הזאת. יש לנו הרבה מאוד דברים לדבר עליהם, אני ממש מקווה שתהנו, אל תשכחו לתת לייק, וזהו, אנחנו מתחילים. תודה רבה שחזרתם חברים, למקרה שאתם לא מכירים אותי או את הערוץ, אז קודם כל ברוכים הבאים, אני אדם ויינשטיין, פה אנחנו מדברים על שוק ההון ועל כל מניות השקעה חדשים, עוד מעט הערוץ הזה יהיה קיים כבר שנתיים באוויר, ולא מזמן חגגתי יותר מ-10,000 רשומים, אז תודה רבה לכם. בנוסף, אם אתם רוצים ללמוד את שוק ההון ממש מאפס, אני מעביר סדרת הדרכות אחד על אחד, לא איזשהו קורס מוקלט, אלא ממש סדרה של מפגשים אישיים, מרמת מתחילים, עד שאתם נהיים משקיעים עצמאיים שיכולים לקבל החלטות לגמרי לבד. אם זה מעניין אתכם, דברו איתי בפרטי, יש לכם לינקים, קישורים וכל הדרכי התקשרות למטה בתיאור. בנוסף, חלק מהתכנים שלי ואפילו לא מעט מהם עברו לאתר האינטרנט שלי, שם יש גם כותבי תוכן כבר שכותבים לכם מאמרים וכתבות ופוסטים ועדכונים ישירים ממני, כל זה קורה באתר האינטרנט שלי, אתם יכולים לחפש אדם ויינשטיין בגוגל, או ללחוץ על הלינק למטה, ושם אתם מקבלים הכל. עולה תוכן כמעט כל יום על מניות פלנטיר, וטטוט שפט, וטוליו, ויוניטי, ומה שאתם לא רוצים, וסרטונים, וערכות שווי, דברים מאוד מעניינים. ובנוסף, ביום חמישי הקרוב, יש לנו וובינר על מניית פלנטיר, ביום חמישי בערב, וביום רביעי בערב, יום לפני, זה לא הייתי צריך להגיד את זה הפוך, אבל לא משנה, יש לנו וובינר חינמי על חשיפת תיק המניות האישי שלי. משהו שלא הרבה אנשים בארץ אוהבים לעשות, זה באמת להראות איפה הם משקיעים, איפה הם מרוויחים, איפה הם מפסידים, מה הטעויות, על מה הם מסתכלים בתכלס, אז כבר כמעט כל ההרשמה נסגרת, אני מאמין שזה כבר יהיה מפוצץ עד יום שני, ככה אני פחות או יותר מכיר את הוובינר הזה, אז תמהרו לעשות את זה, להכל יש לכם לינקים מסודרים למטה בתיאור. לפני שאנחנו מתחילים לדבר על פייפל ולצלול לדברים מאוד מאוד מעמיקים, אני רוצה להזכיר לכם שהתכנים שלי הם לא המלצה, לא ייעוץ, אלא נועדו בשביל להעשיר אתכם בלבד. אחרי זה תיקחו את מה שאני אומר, תבדקו עוד פעם, תקראו עוד, תעשו מחקר, תתייעצו עם עוד אנשים, תיקחו ייעוץ מאדם מקצועי, ורק לפי זה תשקיעו. סרטון אחד ביוטיוב, כמה שמעמיק וכמה שמעניין שהוא לא יהיה, לא מספיק כדי לשים את הכסף שלכם במקום מסוים. אוקיי, טוב, אנחנו מתחילים. אז קודם כל בואו נסתכל טיפה על מניית פייפל. בכמה שנים האחרונות היא מחזירה תשואה מאוד מאוד יפה, והאמת שלא בצורה יותר מדי תנודתית. כלומר, מי שהשקיע שם, בוא נגיד, בחמש שנים האחרונות, עשה אחלה של תשואה, וכמובן שהוא ניצח גם את מדד ה-S&P 500. אבל אם אנחנו מסתכלים על ה-12 חודשים האחרונים, כן, על השנה האחרונה בעצם, מניית פייפל מחזירה 10% בלבד, שאין לנו שום דבר נגד זה, אבל בתכלס זה לא הרבה ביחס להרבה מאוד השקעות אלטרנטיביות אחרות. אם אנחנו עושים עוד הסתכלות אחרת, על לא 12 חודשים האחרונים, אלא בעצם על ה-YTD, שזה נקרא year to date, אז פייפל בעצם מפסידה 10%, ובשביל מניה כזאת זה קצת שונה מענוף, אז אנחנו תכף ננסה להבין בדיוק מה קרה. אבל אחרי שמסתכלים על הגרף ורואים נפילה של 35% בחברה ששווה יותר מ-200 מיליארד דולר, שזה נחשבת חברת מגה קאפ, כן? זה חברות מאוד מאוד מיוחדות, כדי להגיע לרשימה הזאת צריך לעבור איזושהי דרך מסוימת, וצריך להיות חברה שכמעט כל בן אדם על כדור הארץ מכיר אותה. דרך אגב, יש הרבה מאוד משקיעים שלא אוהבים להשקיע במגה קאפ, ואומרים שזה מניות לעשירים. אני לא ממש מסכים עם זה, כי חשיפה למניות כאלה דווקא נותנת איזשהו ביטחון, יציבות, והרבה יותר קל להעריך ולחקור חברות מהסוג הזה. אז פייפל היא ברשימה, וכשרואים אותה נופלת ב-35% בתוך פרק זמן יחסית קצר, זה נהיה מעניין. אז מה שאנחנו נתחיל לעשות, כמו תמיד, אחרי שדיברנו טיפה על איך המניה התנהגה בכמה שנים האחרונות, אנחנו נצלול למודל העסקי, ובצורה טיפה יותר מעניינת ממה שאולי הייתם מצפים. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, אז על פינטק שמעתם, אני מאמין שכן, התחום הזה לוהט, ופייפל היא בעצם חברת הדגל של התחום הזה, או בין חברות הדגל, אבל כשמדברים על להעביר תשלומים וכל העמלות, כל הדברים האלה, פייפל זה בעצם אולי השם הכי טריוויאלי, נכון? רוב הכסף שלהם בעצם מתבצע על ידי עמלות, מישהו אחד שולח כסף למישהו אחר, פייפל היא המתווכת באמצע, לוקחת איזושהי עמלה,
יש שיגידו אפילו עמלה שמנה מדי. אבל בדרך כלל כשפייפל נמצאת בעניינים והיא נמצאת שם בתור הצ'קאוט, כן, שאנחנו רוצים לקנות מוצר מסוים, היא נותנת לנו ביטחון בתור רוכשים, וגם נותנת ביטחון לצד של המוכר, כי זה שם מאוד ככה, יוצר הרבה מאוד אמון. כן, אז את זה כבר הכרתם, זה לא משהו שקשה כל כך להשיג באינטרנט, אבל האמת שהמודל העסקי של פייפל הוא קצת יותר מעניין מזה, כי בשנים האחרונות הם פעלו באסטרטגיה של רכישות, הם בעצם קנו חברות אחרות שעזרו להם להגדיל את מרחב השירותים שלהם, ותמיד הרכישות שלהם נשארו באותו תחום של פינטק, ואפילו בזמן האחרון הם ניסו להתרחב טיפה מעבר לזה, כבר אנחנו ניגע בדברים האלה. החברה הראשונה שפייפל קנו עוד ב-2011 היא חברת Braintree, שהחברה הזאת קודם לכן קנתה חברה אחרת שנקראת Wenmo, אוקיי? אז היום Wenmo היא כמו הביט של ארצות הברית, אוקיי? עכשיו ביט כולנו מכירים פה בארץ ויש לביט פחות או יותר מונופול, אבל אני אגיד לכם את האמת, ביט זו אפליקציה די מאפנה, היא כאילו מאוד מאוד נוחה לאנשים כמוני שמעבירים שירות כמו שיעור או קורס או משהו כזה ומקבלים את התשלום, אבל מעבר להעביר ולקבל תשלומים אין יותר מדי פונקציות באפליקציות הדומות בארצות הברית, שוונמו היא כביכול דרך קלאסית להשוות, יש הרבה יותר אפשרויות. הוונמו הופך להיות סוג של מין חשבון בנק, אפשר לקבל לשם משכורות, אפשר מן הסתם להעביר כסף לחברים, אפשר לשלם ככה לעסקים, אפשר לפרוס את התשלומים, ובשנים האחרונות נוספה גם האפשרות להשקיע בביטקוין דרך וונמו, שזה מאוד מגניב. בגדול וונמו עושה כסף באמצעות גם כן עמלות, כאילו ככה איכשהו הכל קשור, כשחבר מעביר כסף לחבר אז אין התערבות, כאילו וונמו ככה לא מתערבת יותר מדי, היא בעצם מאפשרת לה חברה לגדול, להגיע ליותר אנשים, אבל כשיש רכישה שמתבצעת בין הלקוח לבין בית עסק מסוים, וונמו לוקחת בערך 2% של עמלה וככה זה גדל. ב-2020 וונמו סיימה עם 450 מיליון דולר מכירות והיא צפויה להגיע ל-900 מיליון דולר מכירות כבר ב-2021, ויש להם למעלה מ-80 מיליון משתמשים. אז זה ככה בקצרה לגביהם, וכמובן שהתחרות העיקרית שלהם היא מול חברת קאש אפ של חברת סקוואר, ככה זה סוג של ראש בראש, אבל לפי המחקר שאני בדקתי, לוונמו כרגע יש יותר משתמשים פעילים. אבל עם המחקר שלי גיליתי שיש הרבה יותר תחרות ממה שחשבתי, וזה יהיה אחד הסיכונים שאנחנו נדבר עליהם לקראת סוף הסרטון. אוקיי, אז וונמו זה דרך אגב אחד הדברים שגרמו לי להיות יותר בצד השורי, בבוליש סייד מה שנקרא, לגבי פייפל, אבל הסיפור לא נגמר כאן. בואו נכיר עוד חברה מעניינת שפייפל רכשה בכמה שנים האחרונות, החברה הזאת נקראת הני, למי שלא מכיר, בגדול הני זה סוג של, בואו נקרא לזה אפליקציה שאתם יכולים להתקין על הדפדפן, כביכול לא התקנתי אותם על הדפדפן שלי, אבל הם מתיימרים להיות משהו מאוד מאוד פשוט, שתי קליקים וזה כבר עובד, והם נועדו להיות שם כדי להשיג את הקופונים והדילים הכי שווים באינטרנט. בעצם אם אתם מחפשים נעליים, אתם מחפשים חולצה, אתם מחפשים, לא יודע, אולי אפילו נופש לחול, אז הני מרכזים בעצם את הדילים הכי אטרקטיביים, את המבצעים, כל הדברים האלה גם כן בצורה די נוחה, והשימוש בו הוא חינמי עבור הצד שלנו, הלקוחות. מי משלם? אז מי שבעזרתו קנו את המוצר, סליחה, מי שבעזרתו, בקיצור, מי שקנו ממנו את המוצר, אז הוא משלם קצת להני כמו אפיליאט פי כזה, אוקיי? מין עמלה של תיווך. אז זה ככה נהיית איזושהי חברה של שיווק שותפים כזאת, אוקיי? אז זה עוד דרך שבה פייפל מתרחבת בכמה שנים האחרונות, ואני חושב שלהני יש אפילו איזשהו ערך מוסף גדול יותר מזה, הם עובדים היום עם 30,000 בתי עסק שונים, ובעצם בצ'קאוט אני חושב שפייפל גם כן הופכת להיות איזושהי אופציה לשלם, ככה שאיכשהו הכל מתקשר ביחד, וזה עוד דרך נחמדה של פייפל להרחיב את האקוסיסטם שלה. עוד רכישה חדשה שהתבצעה ממש לפני כמה חודשים, היא של חברת פיידי, מקווה שאני מבטא את השם הזה נכון, היפנית. החברה הזאת היא בתוך כל התחום הזה של ה-Buy Now, Pay Later, שדיברנו עליו גם כן לא מזמן בערוץ, אם אתם זוכרים, עם חברת אפירם, בעצם כל החברות האלה שנגיד אתם רוצים לשלם על פלטון, שזה איזשהו מוצר שהוא לא זול, אתם רוצים לפרוס את זה לתשלומים שווים, ובעצם החברה הזאת נותנת לכם אפשרות לעשות את זה בצורה מאוד נוחה, מאוד שקופה נקרא לזה ככה, ואתם משלמים את הריבית לאותה חברה שהביאה לכם כביכול איזושהי הלוואה. אז זה עוד כניסה של פייפל לתחום התשלומים אונליין, רק בצורה טיפה אחרת. בנוסף יש לפייפל עוד הרבה מאוד רכישות שהם עשו, לדבר על כולן כאן בסרטון יהיה קצת ארוך מדי, בגלל זה ריכזתי לכם את כל השמות למטה בתיאור, אבל תבינו שבסופו של דבר זה תמיד נמצא על אותו תחום.
בטח שמעתם גם לא מזמן, בטח שאם אתם עוקבים אחריי באינסטגרם, שזה גם משהו שאני ממליץ לכם לעשות, יש לכם לינק פה ממש בתיאור, אדם ויק, אף תחתון 96, אני מעלה עדכונים בסטורי כמעט על בסיס יומי, לא כמעט, ממש, כל יום 5, 6, 7 סטורי שונים, שמעדכנים על השוק, על החיים האישיים שלי, אז אם זה מעניין אתכם, אתם מוזמנים. בכל מקרה, בערך לפני כחודש, אני חושב, הזמן עובר כל כך מהר, אני לא שם לב כבר, אבל פייפל בעצם הראו נכונות לקנות את חברת פינטרסט, ופינטרסט זה בכלל עסק שמתעסק במשהו אחר, מתעסק בפרסום. אבל זה איכשהו עדיין נשאר לאותה קטגוריה, כי בפינטרסט אתה יכול לפרסם, אחרי זה אתה יכול לרכוש את המוצר באמצעות פייפל או משהו כזה, ככה שנראה לי האסטרטגיה שלהם היא לקנות חברות אחרות. בסופו של דבר נראה שהם ירדו מהעסקה של פינטרסט. פינטרסט, לפי דעתי, הם רצו לקנות אותם באזור $40 מיליארד, מה שישר גרם למניה של פייפל לרדת ולמניה של פינטרסט כמובן לעלות. למה זה גרם למניה של פייפל לרדת? כי מן הסתם אין להם את הסכום הזה בקש, וכמובן שאם הרכישה הזאת הייתה מתבצעת, זה היה מדלל באופן מאוד מאוד חזק את בעלי המניות, וזה גורם למין סל-אוף כזה בפרק זמן הקצר לפחות, עד שרואים פירות מאותה רכישה, שמי יודע אם בכלל זה ישתלם להם. אוקיי? בכל אופן, איך שאני רואה את זה, אני חושב שפייפל בעשור הקרוב ינסו לרכוש חברות פרסום, חברות בניית אתרים, חברות עריכה, חברות אפילייט, כמובן כל מה שקשור לתשלומים, כדי לבסס את עצמם כחברה אליט, כחברת טופ בתוך הסקטור הזה, ותאמינו לי שיש פה לא מעט תחרות, ואנחנו ככה לאורך הסרטון נזרוק כמה הערות וכמה שמות שאולי שמו לכם מוכרים, אבל זה יותר ממה שחשבתם בכל אופן. אוקיי, בואו נכיר את פייפל טיפה במספרים, נדבר גם על מה הם עשו ברבעון האחרון, למה המניה נפלה, ונסתכל גם על הצפי שלהם לכל 2021, ואפילו מעבר לזה. אז יהיה מעניין, אל תעזבו. אוקיי, אז פייפל, הדבר הראשון שאנחנו מסתכלים עליו, זה 416 מיליון active accounts, אוקיי? 416 מיליון אנשים בעולם שהם משתמשים בפייפל. הנתון הבא הוא 4.9 מיליארד טרנזקציות, אוקיי? עסקאות. האמת שפייפל לא ציינו על איזה פרק זמן, האם זה מאז שהם נוסדו, או שזה רק ב-12 חודשים האחרונים. אני חושב שמדובר רק ב-12 חודשים האחרונים. הנתון הבא הוא 310 מיליארד TPV, שכמובן מתייחס ל-Total Payment Volume. זה בעצם כמה כסף מתגלגל דרך פייפל בסך הכל, וכמובן שצריך לראות איך הנתון הזה מתגלגל לאורך השנים, ככה ספוילר קטן, הוא נמצא כמובן בצמיחה. והנתון האחרון הוא 44.2 עסקאות פר אקטיב אקאונט. כלומר, האדם הממוצע מבצע כ-44 עסקאות בשנה. אוקיי? עוד הערה קטנה לגבי ונמו, שדיברנו עליה נרחבות ממש לפני כמה דקות, משהו שככה מאוד אופטימי להיות לגביו, הוא שוונמו נהיית זמינה באמזון. זאת אומרת שאם אתם רוצים לרכוש מוצר באמזון, וונמו תהיה אפשרות מסוימת לשלם. ויש להם יותר מ-80 מיליון מנויים, ככה שכנראה פייפל הולכת להרוויח מזה בגדול, והשירות הזה כאילו כבר יהיה אפשר להשתמש בו החל משנת 2022, אז זה עוד ככה נקודה לטובת פייפל בינתיים. אוקיי, אז בואו נסתכל טיפה על הרבעון האחרון, על התוצאות שהם דיווחו ממש לא מזמן. ככה, בגדול, ה-TPV, ה-Total Payment Volume הזה שדיברנו עליו, שזה נתון מאוד חשוב, נמצא בעלייה של 26%. המחירות של פייפל גדלו ב-13%, שזה הצד היותר בעייתי. אני מניח שמשקיעים ציפו ליותר מזה, שהצפי של האנליסטים היה יותר מזה. ותכף אנחנו נדבר עוד דוגמה קטנה למה 13% זה נמוך ומאכזב בשביל חברה כמו פייפל והצורה שבה היא מתומחרת. ובנוסף, נוספו לפייפל עוד 13.3 מיליון new active accounts, אוקיי? מה לגבי השנה כולה? מה לגבי כל 2021? פייפל צופים בסך הכל 18% גדילת מחירות ויותר מ-430 מיליון מנויים פעילים, אוקיי? שזה בעצם אותם active accounts. אם אני לא טועה, הם כוללים את פיידי, את המנויים של החברה היפנית פיידי, בתוך ה-430 מיליון מנויים האלה. עכשיו, מבחינת הלונג טרם, מבחינת החזון ארוך הטווח של פייפל, אז הם שואפים להגיע ל-750 מיליון מנויים, שזה בערך הכפלה מהמצב שבו אנחנו נמצאים היום, עד לשנת 2025. ונתון נוסף, הם שואפים להגיע ל-50 מיליארד דולר מחירות בשנת 2025 בלבד, בעצם עוד 4 שנים קדימה לעתיד, נכון לנקודת הזמן שבה אנחנו נמצאים עכשיו. אז שימו לב לגבי משהו מאוד מעניין, דיברנו על 13% צמיחה משנה לשנה, כלומר בהשוואה של מה הרבעון הזה עשה לעומת הרבעון הקודם בשנה שעברה. ב-13% זה נמוך ביחס להיסטוריה של פייפל, הם רגילים לגדול
בהשוואות שנתיות בערך בין 18-22% בממוצע בכמה שנים האחרונות, ובנוסף חשוב לראות איך החברה מתומחרת. אז חברה כמו פייפל כרגע, בזמן שבו אנחנו מדברים, מתומחרת עם מכפיל רווח של 50, מכפיל מחירות של 10, מכפיל על תזרים מזומנים של 50, ומכפיל רווח צמיחה PEG של 1.71. לא צריך להיות גאון פיננסי כדי להבין שהיא מתומחרת גבוה מהשוק באופן כללי, וגם יותר גבוה מהרבה מאוד מניות טכנולוגיה אחרות. לצורך הדוגמה, סתם בדקתי עוד חברה שמתומחרת בצורה דומה, והיא אדובי, שהיא גם כן ענקית תוכנה, שגם נמצאת באותה קטגוריה של מרקט קאפ, כלומר גם חברה מאוד גדולה מבחינת שווי השוק שלה. אז לצורך הדוגמה, אדובי באותו פרק זמן, מרבעון לרבעון בהשוואה הזאת, גדלה ב-22%, שזה כמובן הרבה יותר טוב ממה שפייפל מציעה לנו, ובגלל זה נוצרת האכזבה פה. אל תשכחו שלפני שאספתי את הנתונים האלה, פייפל לפני כמה חודשים נסחרו במכפילים אפילו עוד יותר גבוהים, אוקיי? עכשיו אני רוצה טיפה לדבר על התחרות של פייפל. עם המחקר שלי גיליתי שיש פשוט המון חברות. אם בארץ, כמו שאמרתי, יש איזשהו מונופול של חברת ביט, אז אחלה. בארצות הברית יש המון המון שירותים דומים. קודם כל, ונמו וקשב, זה איזושהי תחרות של ראש בראש, אבל לפי דעתי גם את אפל פיי ואת גוגל פיי אפשר להכניס כסוג של תחרות. בנוסף, יש עוד הרבה מאוד אפליקציות קטנות שאני אפילו אי אפשר להשקיע בהן, כלומר החברות האלה עדיין לא ציבוריות. יש את סופאי, שזו גם איזושהי מניה חמה שמדברים עליה לא מעט, ומתעסקת בפינטק, בהשקעות וכל הדברים האלה, ככה שיש פה הרבה מאוד תחרות. עכשיו, בסופו של דבר, בפייפל יש הרבה מאוד דברים טובים. הפיננסים חזקים, הרווחיות שלהם משתפרת, שולי הרווח משתפרים, המניה נפלה ככה שזה נראה טיפה יותר אטרקטיבי, אבל בסופו של דבר, אחרי שביצעתי את הערכות שלי, אני שם לב שעדיין המניה מתומחרת בצורה גבוהה ממה שקצב הצמיחה שלה בתכלס מספק. אם החברה יכולה באמת להגיע ליעדים שהציבה 50 מיליארד דולר מחירות, ואחרי זה להמשיך קצב צמיחה של בוא נגיד 18-17% עד סוף העשור, אז עוד איכשהו סביר. אבל בגלל שיש כל כך הרבה חברות באזור, ובגלל שפייפל בעצם פועלת באסטרטגיה של רכישות, ולכת לדעו כמה הרכישות האלה, איך נקרא לזה, השתלמו, כמה זה הופך את זה יותר קשה להערכה, כי בעצם אותן רכישות של חברות לא רווחיות מכבידות להם על המרג'ינס בסופו של דבר, וזה טיפה מקשה על הערכה להיות יותר איכותית, מה שנקרא. בסופו של דבר, אני לא חושב שהם מצדיקים כרגע מכפיל של 50, גם על הרווח, גם על התזרים מזומנים החופשי, ולפי דעתי המניה צריכה להיות שווה באזור בין ה-150 ל-160 דולר, בשביל שהיא תהיה נקודת כניסה אטרקטיבית שבוודאות יכולה לנצח את המדד. כלומר, לא בוודאות, אלא בוא נגיד בסבירות מאוד מאוד גבוהה. היום היא פשוט טיפה ירדה בנפח שלה, נקרא לזה, טיפה פוצצו אותה בגלל כל העליות המטורפות שהיו, ואל תשכחו שהיו עוד נפילות בגלל שתמיד עושים לה השוואה לעומת שנה שעברה. השנה שעברה המספרים היו מאוד מאוד מחמיאים, בגלל שכולם הלכו לאי-קומרס ולתשלומים אונליין, וכל הסקטור שלהם הרוויח בטירוף ונהיה מאוד מאוד בועתי. לכן גם עכשיו המניה ירדה קצת, אבל לפי דעתי יש לה עוד מקום לירידות. יכול להיות שכמובן אני טועה, ומי שמשקיע עכשיו יעשה הרבה מאוד כסף, אבל לפי איך שאני רואה את זה, יש פה עדיין לא מעט סיכון, והפוטנציאל לתשואה הוא בהחלט קיים, אבל הוא לא בשמיים. כלומר, אני רואה את המניה במקסימום מכפילה את עצמה עד אזור 2026, ובנקודה כזאת זה לא מי יודע מה קורץ לי, אלא אם כן באמת אני אקבל איזושהי אינפורמציה אחרת, או שיסתכל על הדברים קצת שונה בחודשים הקרובים, אבל בשורה התחתונה הייתי שמח לקבל עוד 15-20% למטה, שזה נשמע ככה טיפה לא הגיוני, כאילו רק קיבלת 35% הנחה, אז אתה מצפה לעוד 20%, זה כאילו נראה כבר פחות ריאלי, אבל ראינו שזה קורה בהרבה מאוד מקרים אחרים, וגם פה זה יכול לקרות. אני באופן אישי לא מחזיק במניה, אז בוא נגיד אני מקווה שזה יקרה, אני לא רוצה שמי שמחזיק יפסיד כסף, אבל בראייה ארוכת טווח כנראה שכולם ירוויחו מהסיטואציה הזאת, כמובן אם הם יקנו עם הירידות. בכל מקרה, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, אל תיקחו שום דבר ממה שאמרתי כהמלצה, אלא כדעה בלבד, וזהו, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אוהב אתכם המון, להתראות.